חברים, שלום. יש לנו בשורה מצוינת בשבילכם. פתחנו באתר טופ רכש מחלקת קפואים גדולה. יש בה את כל הכשרויות. בד"ץ עדה חרדית, קהילות, לנדה, בד"ץ בית יוסף, רבנות מהדרין של כושרות. יש את כל המוצרים, עופות, בקר, דגים, בצקים, סלטים, ירקות קפואים, סויה, בעצם כל מה שאתם צריכים למוסד, כאשר יש לכם אפשרות לבחור את טיב המוצר, את הכשרות שלו ואת המבצעים שלו. עד היום לא היה כזה אתר בישראל, לשוק המוסדי. מה שעליכם לעשות זה לשלוח לנו בקשה להצטרפות, זה לא עולה כסף, נצרף אתכם, ניתן לכם שם משתמש וסיסמה, תיכנסו, תסמנו את המוצרים שאתם רוצים להכניס לרשימת המועדפים, ומעכשיו הכל יותר פשוט, נכנסים בכל שעה, רואים את המוצרים המעודכנים שברשימת המועדפים, מזמינים, בתוך יום, יומיים הסחורה אצלכם, ישר למקפיא. כל טוב.